שלום. אורות קג שורה אחת לפני הסוף. המיוסדות על בסיסים ראויים של רכוש קלה וחיי חלקול נמוכים, חסרי און והוד, גירויים חומריים של תאוות חיים גסים הולכים ומתנבלים שאין בהם נחת וחמדת לב טהור. אם כן, זה סיום הפרק על האידאה האלוקית והאידאה הלאומית באדם. לא באדם ישראל, אלא באדם הכללי. יש שתי אידאות, אידאה כוח חיים שמנווט את קורות האדם והחברה, אידאה אלוקית, סימאון לשם, אידיאלים עליונים, מידות טובות, ואידאה לאומית, סדר החברה, ארגון החיים המעשי. אפשר לומר במילים פשוטות, שמיים וארץ. הכל מתחיל מן השמיים. אבל אנחנו חיים בארץ, אז השמיים מארגנים לעצמם בארץ צורת חיים. צורות חיים שונות. כל עם ועם כפי עניינו. ארגון הארציות על פי השמימיות. הארציות הולכת ומתארגנת יותר ויותר, ואז הארציות, הסדרנות המעשית, רוצה להשתחרר ממקור חייה. היא חושבת שזה מכביד עליה, היא חושבת שהרוח מכביד על החומר, מבלבל, מושך לכיוון אחרים, ואז היא נעשית עצמאית. היא מתנתקת ממקור חייה. אבל אז זו הטרגדיה הגדולה. כאשר הארציות המדינית, הארגונית, היא מנותקת מלשד החיים של מקור חייה, היא ריקה, אין כלום. אז צריך למצוא תחליף. תחליף לחיים. כדי למלא את החיים. כי החיים ריקים. בלי אוויר לנשימה. בלי מטרה. בלי טעם. בלי תוכן. אז החברה מחפשת לה תרופות הבל, ללהיב, למלא, שיטות שונות,
שיטות לרגש, להלהיב, ליהנות, המיוסדות על בסיסים ראויים של רכוש קלה. רכוש. קונים דברים. קונים, קונים בלי סוף. אדם, הבית שלו מלא דברים שאין לו מה לעשות איתם. יש לו יצר לקנות. זה ממלא אותו. רכוש, להיות עשיר, יותר עשיר, להרוויח, יותר כסף, יותר כסף, וחיי חלקול נמוכים. הוא מחלקל את החיים שלו בצורה נמוכה. לא אידיאלים, לא מטרה, לא תוכן, אלא הנאות, רכוש, ריגושים, אכילה, שתייה, סרטים וכן הלאה. חיים נמוכים, גם פסולים, גם מקולקלים. אבל הוא צריך למלא את החיים שלו במשהו. קריירה, כבוד, מעמד, תאווה. כי הבור ריק, אין בו מים. אבל אי אפשר לחיות על ריק. אז הוא מלא נחשים וקרבים. חסרי און. און הכוונה כוח. כוח אמיתי. חלש. ריק. והוד. מכובד. חשוב. אמיתי. עליון. לא. הבל. גירויים חומריים של תאוות חיים גסים. מה שנקרא יצרים. לספק יצרים נמוכים ולגרות את היצרים הנמוכים. לגרות אדם, לקנות בגדים, בגדים יקרים, יקרים. זה עולה 500 שקל מכנסיים, 1,000 שקל, 2,000 שקל. אבל צריך שיראו. עכשיו המותג מודפס מחוץ למכנסיים, מחוץ לסוודר, מחוץ למעיל, פה, שכולם יראו. שעון שעולה במקום 20 שקל, 50 שקל, 100 שקל, 1,000 שקל, 10,000 שקל, 100,000 שקל, 500,000 שקל שעון, נכון? תראה. 50 שקל. 500,000 שקל שעון. מטורפים. אבל, וכולם מכירים, אני לא. אני קונה ביד שנייה שעון, 5 שקלים. אחר כך צריך לקנות עוד בטריה, עוד 5 שקלים. עולה הרבה. 500,000 שקל שעון. מטורפים. אבל זה נותן לו הרגשה שהוא שווה. וכולם מכירים. טוב, את העשירים יודעים שזה שעון יקר. תאוות, חיים ומגרים, מייצרים דברים יותר יקרים ומגרים את האדם לקנות.
ככה הוא ממלא את החיים. אכילה, שתייה, יצרד עריות. ההולכים ומתנבלים. נעשה יותר ויותר גרוע. עכשיו המציאו את האינטרנט. זה אסון עולמי. לא יהודי בלבד, עולמי. אנשים שקועים בדבר הזה. הנישואים מתמוטטים. יש גם הרבה שכבר לא מתחתנים. בארצות שונות. בשביל מה להתחתן? הוא רוצה אישה, הוא לוחץ על הכפתור, יש לו מה שהוא רוצה. יום אחד דיברתי עם רב חרדי, שלוחם באינטרנט. רציתי לעשות רושם שאני מבין עניין. אמרתי לו, יש 20,000 אתרי זימה. הוא אמר לי, תביא לי את הפלאפון שלך. אבל אין לי אינטרנט, תביא. נתתי לו נוקיה כזה. עשה ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת. פתאום יש אינטרנט. עשה ת-ת-ת-ת-ת. 2 מיליון אתרי זימה. אמרתי, תוריד, תוריד. תוריד, לא יודע איך הוא עשה את זה. זה לא ייאמן. אז הוא כבר לא מתרתן. בשביל מה? זה הוצאות, זה בית. יש לו כל מה שהוא רוצה פה. טורפים. אנשים מתגרשים. 3 פעמים בשבוע בממוצע. שלום הרב, כן. בעלי הוא רב. ובטעות הוא שכח למחוק מהאינטרנט. ראיתי מה הוא מסתכל. בעלים לא כל כך שותפים לנקות בבית, אבל האינטרנט מנקים. אבל לפעמים שכחו לנקות. 3 בשבוע. תדברי עם אשתי. מה אני אגיד לה? מטורפים. מה? היה יותר טוב שלא היה? ודאי, יותר טוב שלא היה אינטרנט בכלל. אמנם יש שם דברים טובים. זה נקרא, יצא שכרו בהפסדו. הרווח הוא רווח טכני וזה. ההפסד הוא הפסד רוחני מוסרי. אמנם יש גם שיעורי תורה. שיעורי תורה לא צריך אינטרנט. אפשר לקנות ספר בחנות. אפשר לקנות קלטת. אפשר לקנות... מה? אין כבר? אין כבר קלטות. אין כבר קלטות. יש דיסקים. אפשר לקנות דיסקים. אפשר בטלפון. לשמוע שיעורים. מיליונים מיליונים של שיעורים בטלפון. בקיצור, ודאי יהיה יותר טוב שיהיה. כי זה מזיק יותר ממה שזה מועיל. אז תמיד עושים חשבון. אז זה, החיים הולכים, מתנבלים ומתנבלים. שאין בהם נחת. וגם אדם, הוא לא מוצא מה שהוא מחפש. מחפש נחת, מנוחה, שקט נפשי, שמחה, עושר. הוא לא מוצא. מה שהוא מחפש, הוא לא מוצא. פסוק בקהלת, והנפש לא תמלא.
משל לבת מלך שהתרתנה עם עירוני, שקונה לה כל דבר. אבל זה לא ממלא אותה. כי היא מתגעגעת לארמון המלך. הנשמה היא מתגעגעת לארמון המלך. אז אין נחת. אנשים בדיכאון. אתה הולך ברחוב, רואה חובות ראשיים, אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, עם פנים בדיכאון. אין בהם נחת וחמדת לב טהור. לא תחמוד, אבל יש אלי חמדה ליבי. אין אלי חמדה ליבי. יש חמדה נמוכה. מתי זה קורה? קורה הרבה פעמים בהיסטוריה. ואז מה קורה לעם הזה? נמחק. נעלם. הוא כבר לא קיים. איפה מצרים? איפה בבל? איפה פרס? איפה מדי? איפה יוון? איפה רומא? איפה ספרד? איפה טורקיה? איפה הם? עוד מעט נגיד, איפה רוסיה? איפה אמריקה? איפה אירופה? הם מתנבנים, הם נעלמים, הם לא מתרתנים. בשביל מה להתרתן? ואם מתרתנים, בשביל מה ילדים? סתם כאב ראש. כתוב בספר הזה, מדד האושר של עם זה מספר הילדים. בוודאי. אם החיים טובים, רוצה הרבה ילדים, שיהיה להם הרבה חיים טובים. אם החיים הם לא טובים, אז אני צריך עוד כאב ראש ילדים. מכל מדינות המערב, מודרניות, מדינת ישראל, הכי הרבה ילדים. פעם אמרו, שד דמוגרפי, הערבים בארץ מתרבים, מתרבים. לא נכון. לערבים יש פחות ילדים מליהודים. הם למדו איך מונים הריון וכו' וכו'. מה? כן, לא. כן, זה מה שכתוב פה. תאוות חיים גסים, הולכים, מתנבלים, אין בהם נחת רוח, חמדת לב. אם יש חמדת לב, טהורה, אז רוצים ילדים עם החיים טובים. אז האוכלוסייה מתמעטת, אז הם מקבלים אנשים עם ארצות אחרות, פליטים, ואז יש להם צרות צרורות. ככה עמים נעלמים, נמחקים, מה נעשה? מתים. ומתים בגלל שאין תוכן לחייהם. מתנבלים. כל אלה יחקרו שירית כוחם, אבל מתאמצים למלא את החיים, לפרנס את הלב, ואת המוח. לב, התרגשות, רצון, מוח, לשמוע דברים, לראות דברים, ללמוד, לפרנסה. אז זה פרנסת הבל. כל הרדיו שמקשקש נונסטופ מהבוקר עד הערב. רדיו, טלוויזיה, אינטרנט. זה הבלים. הבלים. עכשיו זה בחירות. פלוני אמר את זה, פלוני אמר את זה.
הם אומרים שטויות. מכל המפלגות. אבל הם צריכים להיות המנהיגי האומה. איזה שטויות הם אומרים. זה לא יאמן. הוא אמר ככה, הוא זה ככה. בכל העולם, גם פה, הבלים. מקשיב חדשות דקה ביום, שתי דקות בבוקר. מה? בחמש בבוקר. במקלחת אי אפשר ללמוד תורה כזה. חדשות. איזה שטויות. מה מעניין את האנשים? אז מנסים מרכזי החיים של היחידים, שהיחיד, כמו שאמרת, אינדיבידואליזם, שהיחיד הוא יחיה, הוא יהיה לו ממה למלות את החיים שלו, לשמח אותו, לא שום דבר. בהתאמצות להקים מן השברים הללו איזה מוסד טכני, גם לחיי חברה ואנושיות. טכני. לא פנימי רוחני, כי הרי התנתקו, אמרנו, מהידי האלוקית, מהאידיאלים. הכל פרקטי, מעשי. כל זה מדובר על הגויים. בעם ישראל זה לא ככה. בעם ישראל יש סגולה פנימית, זה עוד נראה בהמשך מה קורה. לא שאצלנו אין בעיות, כן, שמנו לב, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, כן, שמנו לב. התארגנות פרקטית, רוחני אין, אז יש טכני. מה זה מוסד טכני? אמרנו, אוכל, שתייה, הנאות, טיולים, משהו, פנאי, קריירה, זה המוסד הטכני, פרקטי. אבל עכשיו, מאומה לא תישאנה בעמלן, כי חסרה נשמה. זה גוף בלי נשמה. וככה עמים קמים, נעלמים, קמים, נעלמים. המוות השחור, הדומם והקר, לא יוכל להחיות. מי זה המוות השחור? החומר, החומריות. החומריות זה מוות שחור, אם אין נשמה. רק ממקור החיים יכולים חיים להיות מפקים ונובים. מה זה מקור החיים? החיים זה הקודש. החיים זה האור העליון. מחלקל חיים וחסד, מחיים מתים, מחיים רמים. מחמוך, מלחיים, זו חיים. זה לא חיים, זה ממשיך קצת מתוך תנופה. המנוע התקלקל, אבל האוטו
ממשיך קצת. זה היה בעמוד הקודם, דף קוף ג' בערך 13 שורות לפני הסוף. הכוח המכני, ההנף, ישמש עוד עם זה משך זמן לדחוף את המכונה הקיבוצית, האומה. אבל לשד החיים ילך ורפה, הלוך וחסר. אז זה הרמייה. הנה חיים בלי. הצמח יכול לחיות בלי אדמה. הנה, תראה, אני כותב, הנה, הוא חי. השאלה כמה זמן? אפשר לחיות בלי חמצן. הנה, תראו. אני חי בלי חמצן. השאלה כמה זמן? אוי, אומר לעץ הקיצה, אורי, לאבן דומם, הוא יורה. הנה הוא תפוס זהב וכסף, וכל רוח אין בקרבו. כסף, זהב, עושר, חברת שפע, אבל אין רוח בקרבו. הוא לא יכול להתעורר. הוא מת. הוא עובר. לכן העמים עוברים מן העולם. עמוד נון וב, שורה 4, שורה 5. חיים וסוענים הם לשעתם החיים החברתיים. מה זה חיים החברתיים? כמו בחירות. כן, מפלגה זו, מפלגה זו, איזה רעש. אבל מה חדל ומה קטן ודל הוא חייהם. אין בזה חיים. חיים וסוענים, אבל החיים האלה דלים. מה גדולה היא הריקניות הנשארת בלב אחרי כל ההתרגשות הרבה של המלחמות והמהומות, כשאין בהם תכלית נצחית, כי אם חיים עוברים של קבוצות יחידים. בזמן הרב קוק הייתה התלהבות אידיאליסטית עצומה בשביל הסוציאליזם. איזה התרגשות ומלחמות ומהפכות. אבל מה נשאר מזה? שום דבר. מה, אנחנו נגד סוציאליזם? ודאי שאנחנו בעד סוציאליזם. אבל צריך סוציאליזם עם נשמה. גם קפיטליזם צריך עם נשמה. אז לא, לא נשאר כלום. מכל זה, למה? כי אין אידיאלים, אין קדושה. הנה הוא ממשיך שם, עמוד נון וב. גם הערך של התעוררויות, התעוררויות חברתיות כוללות. כלומר, תנועה חברתית גדולה, כמו סוציאליזם. בייחוד כשבאות בשעון ובהתפעלות המלהבת את הלב ומקדרת את הדעה, לא יגדל הרבה מזה. למה? אם אין תכלית עצמית, נצחית, אידיאלית, שתוכל להעלות את הכל לכלל הצורות היותר חשובות, לא יצא מזה כלום. עמוד קוף נון גימל. שורה 2. ישובו החיים המפלגתיים
גם הם להיות מוטבעים באותה צורה חביבה שיש בה טוב ונשגב. לא רק הכרח ומלחמת בשר. הכל אינטרסים. והצורה הכלכלית, סוציאליזם, קפיטליזם, גם היא תתרומם על ידי הביטחון המוסרי אשר יספיק לחדור בכל האומה בצורה מתוקנת, המלאה אמון של אחים. אחים, אז יש קפיטליזם, סוציאליזם, ויש ואהבת לרעך כמוך איזם. מעניין. אחיזם. לא רק בביטויים ריקים. ביטויים ריקים זה מלא לפני הבחירות. אנחנו נעזור לעניים. כן, נראה אתכם. אנחנו נעזור לקליטת עלייה. כן, כן. הכל מילים. אסור להאמין לאף פוליטיקאי, באף מילה שהוא אומר, אלא במה אפשר להאמין? מה שהוא עשה עד עכשיו. גם זה לא בטוח, כי לפעמים נופלים. אבל לפחות יש סברה, זה מה שנקרא חזקה. חזקה, תפוזים, אין תולעים. הנה מצאתי, נכון. עד עכשיו לא היו תולעים. זה נקרא חזקה. אבל מילים, מילים זה זול. זה שום דבר. אז צריך אחים, לא רק בביטויים ריקים, כי בעצם מעמד הנפש והרצון הקבוע המרכז את החיים ודרישותיהם. אז לקראת הבחירות, פתאום כולם יעזרו לעניים וכו'. אפילו כתבתי מאמר לכל המפלגות, אולי תדאגו שיהיה מה לאכול. אולי רעיון מבריק. אני לא מבקש שכבר לא יהיה עוני במדינה. זה חזון רחוק. אבל אוכל. יש רעבים. עכשיו לא קוראים לזה רעב. קוראים לזה אי ביטחון תזונתי. כשאתה חוזר הביתה ואתה אומר אשתך, נו מתי אוכלים? יש לי ביטחון תזונתי. יושב ואל תפריע במוח. זה נקרא אי ביטחון תזונתי. חצי מיליון משפחות, אי ביטחון תזונתי. רבע מיליון משפחות, אי ביטחון תזונתי חמור. כשאתה בבית מאוד רעב, בסוף הצום. נו, איפה המרק? יש לי אי ביטחון תזונתי חמור. זה מכבסת מילים. אולי. דוח מבקר המדינה. ילדים עניים, 10% מהם מחפשים אוכל בפחי אשפה. 10% מהם גונבים. לא גונבים שעון. גונבים אוכל. לא גונבים ופל, אוכל. אתם מבלבלים לנו במוח בבחירות עם קשקושים. אתם לא יכולים לדאוג לדבר הזה. והביטוח הלאומי, הוא עוזר הרבה, אבל זה לא מספיק. גם כל מיני ארגוני צדקה עוזרים הרבה, אבל זה לא מספיק. אולי תנצלו את הפופולריות, כי לפני הבחירות כל חבר כנסת הוא פופולרי.
הוא מתראיין, מקשקש, מדבר על מה שהוא רוצה, אומר כולה שטויות. ולדבר על הדבר הזה. אבל בשביל לדבר זה לא מספיק. צריך גם לעשות, ולעשות. לפני 50 שנה, היה אחד צרפתי. הומוריסט, שחקן. בדרן. ופתאום נתפס בכאב כשהוא ראה עניים. כי הוא בא ממשפחה ענייה. אז פתאום זה תפס אותו. הוא אמר, אני לא מן העשירים החדשים. אני מן העניים הישנים. קראו לו קולוש. יש כינוי כזה. הוא אמר, בבקשה. דיבר באמצעי התקשורת. כל העודפים של הסופרמרקטים וכולו, לא לזרוק, לתת. אנא, מתנדבים לאסוף. אנא, אנשים אלמם טוב לתרום כסף. אנא, מהרשויות המקומיות לתרום חדרים, מקומות לחלק מזון. והייתה יענות. זה גדל וגדל וגדל. וזה מחלקים מיליונים של ארוחות לשנה. לפני זמנה הגיעו לשני מיליארד ארוחות. וזה גויים. זה לא יהודים. הוא אמר, זה לא יכול להיות צרפת. שהיא ארץ של פרסרים, בעברית זוללנים. זוללים. אז פה יש כזה זוללים, ופה יש רעבים. זה לא יכול להיות. גם ארץ ישראל זה ארץ של זוללנים. כל המערב. חצי כדור הארץ חולים כי זוללים, חצי כדור הארץ חולים כי אין למה לאכול. זוללים בלי סוף, ומסעדות, וטיולי מסעדות, וספרי אוכל. אלה הנמכרים הכי הרבה. ספרי אוכל. אולי אני אכתוב ספר אוכל. האוכל במשנתו של הרב. אז באמצע אפשר גם להכניס כמה דברים מספר אורות. אוכל וירו בשער כזה. סנדוויץ' נוזל עם כזה קטשופ, האוכל. בכלל, איך אומרים באנגלית לבשל? קוק. נו, מה זה? הרב המבשל. מה? כתבתי על הצמחונות. איי, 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 איי. אבל איך ממשלה יכול לטפל בזה? כאילו, לקחת כסף מהעשירים לחלק לעניים? איך זה עובד? תגיד, אתה שואל אותי בתור מועמד לבחירות? מה שרוצים אפשר לעשות. אחד, איך קוראים לו? בדרן, מצריקן. הוא, אבל הוא היה מפורסם. זאת אומרת, היה לו רמקול, מיקרופון. אז הוא הרים את כל הדבר הזה. קראו לזה ארגון מסעדות הלב. פתחו מסעדות, אלפי מסעדות, שמחלקים מן הלב. אז אם בדרן יכול לעשות את זה גוי, אז פוליטיקאי יהודי יכול, כל וכל. הבנת את הבלבול? תחפש. קולוש. קולוש. זה כינוי, אני לא יודע מה השם האמיתי שלו. מסעדות.
משדות הלב. לפני 50 שנה. אחרי חצי שנה הוא מת בתאונות דרכים, אבל העסק המשיך לרוץ. אז למה הזכרנו את זה? אחווה. מה שהוא אומר. לא דיבורים. אחווה. בועז הוא קפיטליסט. שדות וזה. אבל הנה, מי שרוצה, שיקח מה שהוא רוצה. הוא בא, השם עמכם, יברך השם. הוא אוהב אותם, הם אוהבים אותו. הוא לא מנצל, הוא לא מתאמר. נכון, הוא עשיר מופלג, אבל לא בשביל הכיס שלו. כתוב בגמרא, שלושה קפיטליסטים אידיאליסטים, בן ציציתא קצת, בן זקל וסבוע ונקדימון בן גוריון. היה מצור על ירושלים. הנה אני פותח את המחסנים שלי. אוכל, לא זוכר כמה היה אוכל. לשבע שנים, 20 שנה. כל המצור לא יועיל. ועוד הנשיא. היה אשר מופלג, פרנס כל תלמידי החכמים. והוא הרים אצבעותיו ואמר, לא נהניתי בעולם הזה אצבע. גם הוא היה אשר מופלג. אז זה לא מילים, צריך אחווה. אידיאל, ואהבת לך כמוך. הייתי חולה, אני בריא, לעשות סעודת הודיה. ידידי היקר, סעודת הודיה אין לזה מקור. לא בתורה, לא במשנה, אני לא מדבר קורבן תודה. אבל סעודת הודיה, שאנשים יושבים יחד ואוכלים. לא בתורה, במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים. משנה ברורה, אגב, זה מזכיר. אז יש לי רעיון. במקום להאכיל סביעים, שממילא הם שמנים, תן את הכסף לעניים רעבים. יותר טוב. רעיון מעניין. למה הוא לא חושב על זה? השם עשה לי נס וכמעט, ותאונות דרכים. תן לעניים. אני אכתוב ספר תורה. אין איפה לשים. הארונות, אי אפשר להכניס עוד סיכה. תן לעניים. או תן לקהילה שקמה ואין להם ספר תורה. לא, הוא רוצה קהילה מכובדת. מה נעשה? צדקה צציל ממוות. לזה יש מקור. מצווה מילה תורה. צדקה צציל ממוות. מחפש סגולות. הקיצור, אנחנו מבינים מה שקורה אצל אומות העולם. זרם אלוקי שמעצבת חברה, מתנתקת מן הזרם האלוקי, מן האידיאלים, גוף בלי נשמה, מוות. לכן כל העמים מתים. עד שיבוא משיח צדקנו וכו'. בעם ישראל זה שונה. מה זה שונה? פעמיים מתנו, נכון, בחורבן הראשון, חורבן שני, אבל אחרי שמתנו, קמנו לתחייה. היום,
במאות השנים, במאה השנים, במאתיים שנים האחרונות, קבנו לתחייה. זאת אומרת, יש משהו מיוחד בעם ישראל, שאנחנו נצחים. טוב, עד כאן היום, וחסדי השם, תם ונשלם, פרק ראשון של המאמר החשוב הזה.